דוח מועצת זכויות האדם של האום פורסם ומצוין בו כמה חברות מכל מדינה סוחרות עם ההתיישבויות ביהודה ושומרות, אך ללא שמותיהן. מועצת זכויות האדם של האום מסרה כי זיהתה ורשמה 206 חברות שסוחרות ביהודה ושומרון, שם לטענת המועצה, הפרות זכויות האדם הן שכיחות והרסניות. כתבנו המדיני אלירן טל, זו עוד סוג של אנטישמיות. מה את יכולה לצפות שבראש המועצה הזו, המועצה לזכויות אדם, עומד איש ירדני, נסיך, זייד אבו חוסיין שמו, נסיך ירדני, שהוא לא ידאג לפלסטינים על חשבון האמת, שיראה קודם כל מה קורה בירדן כשהוא מדבר על זכויות אדם לפני שהוא מטיף לישראל או לעסקים ביהודה ושומרון, אבל צריך להגיד גם מילה טובה לצמד, דנון והיילי, השגריר הישראלי באום והשגריר האמריקני, שוב משתפים פעולה, כי המטרה הראשונית של המועצה האנטישמית הזאת הייתה לפרסם לא רק את המספרים, אלא גם את שמות החברות עצמן, אגב, חברות שמעסיקות לא מעט פלסטינים בשטחי כן. יהודה ושומרון. בסופו של דבר, בזכות הלחץ הישראלי-אמריקני, בעיקר אמריקני, בוא נודע על האמת, החליטו על סוג של פשרה, נפרסם את המספרים ולא את השמות, חצי הצלחה ישראלית-אמריקנית הפעם. כן, אבל הרשימה הזאת תפורסם בסופו של דבר. במעגלים רחבים, המפעלים ביהודה ושומרון מפרנסים אלפי פלסטינים, ספקים, ספקי משנה, בוודאי. אנשים שעובדים שם כן. וכולי. מי שבסוף מפעיל את החרם הזה, פוגע בראש ובראשונה באותם פלסטינים שמאבדים את מקום עבודתם. ברור. אחרי זה אנחנו רואים מה קורה בכפרים שם, אנשים שאין להם עבודה, אז גם הפשיעה תעלה וכו' וכו'. צריך להבין את הדבר הזה, החרם הזה פוגע בעיקר, פוגע בפלסטינים, יהודים, בסוף היהודים הסתדרו. זה יפגע בעיקר בפלסטינים, כי הם לא מייצרים איזה כלי נשק שאפשר למכור לשתי מדינות, ואז אם מחרימים אותם הם ברשימה השחורה, הם לא מוכרים. הרוב מייצרים שם מוצרי צריכה, ותאמיני לי, יהודים של העולם צריכים לעשות משהו נגד. לשווק את כל מה שהם מייצרים, להגיד זאת הרשימה השחורה, אלה לא יקנו, תקנו אתם, זה סתם דקלרציה, זה הכל נותן עבודה לפקידונים של האום. תמיד יש שם פשרות, כמו שאלירן אמר. אלה משיגים כסף, זה כמו ועדת הקישוט של העולם. אין להם באמת, את יודעת, שיניים, נו באמת, בוא נחשוב על זה.